היי, אני ענבל, וזה ארטישוק, מעדנת בריאות בשוק תלפיות. הרבה שואלים אותי למה דווקא בשוק. שוק בשבילי זה חוויה, זה המקום שממנו קונים את האוכל הבריא, זה המקום שבו מגלים דברים חדשים, זה המקום שבו מכירים את המוכר שקונים ממנו. ובגלל זה אנחנו כאן, כדי להביא עוד משהו חדש לשוק תלפיות המתחדש. אצלנו אפשר לאכול טוסטו וסנדוויץ', שייק, גלידה טבעית, לטעום דברים חדשים וגם לקח אותם הביתה. אם אתם מרגישים שטעמתם כבר הכל, אתם מוזמנים אלינו לבוא ולהיות מופתעים. ארטישוק בשוק תלפיות חיפה.